נדרים, דף ל"ג, תחילים בעזרת השם, דף ל"ב עמוד ב', תחילת פרק רביעי, פרק אין בן עמודר. סופר במסכת מגילה דף זין, שנה אחת בחג פורים, רבה שלח משלוח מנות לחכם שנקרא מרי ברמר. הוא הכין את המשלוח מנות, שק תמרים וקמח מתוק. הוא ביקש מתלמידו אבייה, קח את המשלוח מנות, תהיה שליח בשבילי למסור את זה למרי בר מר. אבייה מסתכל על המשלוח מנות. הוא רואה שם תמרים, בבבל זה היה דבר מאוד מצוי, דבר מאוד זול. קמח מתוק, וזה מה שרבה הרב הגדול שולח משלוח מנות ואז הוא אמר לרבה, הרב יודע, יש פתגם שאומרים אם בן כפר יהיה מלך הוא לא יוריד את הסל מהכתף מה פירוש? בן כפר היה שם על הכתף שלו סל שבפנים יש מאכל באימה הוא בא מסתובב בין הבהמות ומפזר להם אוכל מתוך הסל. וכך הוא רגיל לזה, שאם יום אחד יאמרו לו, אתה מלך, הוא יישאר עם הסל הזה על כתפו. מה זאת אומרת? הוא יישאר עם ההרגלים שלו, שהיה רגיל אליהם כשהוא היה בן כפר. כבוד הרב, כותב רש"י, אתה נעשה את המלך וראש בפומבדיתא, ואינך שולח לו. אלא דברים המצויים לכל. בכל זאת רבא לא התפעל, לא שינה את דעתו, ואביי הלך למסור את המשלוח מנות למרי ברמר. הוא הגיע לשם, אמרו לו אולי תאכל משהו לכבוד פורים, משתה ושמחה. הוא כבר אכל, היה שבע, אבל לא שאלו מדי הרבה שאלות, הציעו בפניו תבשיל מאוד מאוד מיוחד. והבעיה, אכל את כל התבשיל. ואז הביאו לפניו עוד צלחת. והוא סיים, ככה הוא אכל הרבה מאוד. אז הוא אמר את הפתגם, כפין עניה ולא ידע. העני רעב והוא לא יודע. עני אוכל את הפרוסת לחם היבשה, עם הקצת מים, עם הירקות קצת, והוא יוצא לעבודה. סיימת לאכול? כן. אתה שבע? כן. אתה לא שבע, אתה רעב. אתה פשוט לא יודע. אם אנחנו עכשיו נביא לך מעדני מלכים, אתה תקבל תיאבון ואתה תאכל הרבה יותר. ככה באי, כשהוא הגיע לבית מרי בר מר, הוא היה שבע. אבל כשהביאו לפניו תבשילים כאלה מיוחדים, הוא אכל הרבה מאוד. הוא אומר, בסוף הביאו לו תבשיל שהיו קוראים לו צלי קידר. תבשיל כל כך מיוחד, שכשהוא גמר לאכול הוא רצה אפילו לכסוס את הצלחת, ככה הוא התבטא. לפני שהוא יצא לחזור לרבה, אז מרי ברמר ביקש ממנו שייתן גם הוא משלוח מנות בחזרה ממרי ברמר לרבה. ואז מה הם הכינו? הם הכינו שק עם סוג... עשבי תבלין שנקרא זנגוויל וכוס עם פלפל ארוך, דברים חריפים. אז אביה אמר למרי ברמר, אני עכשיו יבוא לרבא, הוא יאמר לי, אני שלחתי לו, שלחתי לו דברים מתוקים, תמרים, קמח מתוק, הוא שולח לי דברים חריפים בחזרה. שואל בשאלות ותשובות הלכות קטנות, חלק ב', סימן קפג. איך מרי בר מר יצא ידי חובת משלוח מנות בפורים עם התבלינים האלה? הרי צריך לשלוח מנות לצורך סעודת היום. אדם יכול לאכול תבלינים לסעודת היום? איך הוא יצא בזה ידי חובת משלוח מנות? התשובה, על פי המשנה שלנו, אדם שנודר נדר, שהוא לא ייהנה מחברו. אסור לו ליהנות מחברו. אם הוא נודר נדר שההנאה של מאכל ומשקה מחברו תהיה אסורה עליו. אז אסור לו ליהנות הנאת מאכל ומשתה מחברו. מה ההבדל בין מי שמודר הנאה לגמרי מחברו למי שרק מודר ממנו מאכל? אומרת המשנה אין הבדל בין המודר הנאה, כל ההנאות מחברו, לבין אדם המודר אימנו רק הנאת מאכל. אלא ההבדל ביניהם הוא רק כשזה שאסור ליהנות, רוצה להיכנס לחצר של זה שאסור לו ליהנות ממנו, ולקצר דרכו את הדרך. דריסת הרגל. שאם הוא מודר ממנו רק אכילה, או שתייה, אז זה לא הנאה שמביאה לידי אכילה ושתייה, ולכן זה מותר. אבל אם הוא מודר הנאה ממנו לגמרי, לפי התנאה של המשנה שלנו, שהגמרא מביאה את דברי רבי אב אדא בר הווה, שזה דעתו של רבי אליעזר, שהוא התנאה כאן במשנה שלנו, אסור לו, אם הוא מודר הנאה, אפילו לעבור דרך חצרו של חברו או לקצר את הדרך. זה הבדל אחד. והבדל שני שיש בין מי שמודר כל ההנאות לזה שרק מודר הנאת מאכל, לשאול ממנו כלים שאין עושים בהם אוכל נפש. כלים שלא מאכינים בהם ולא אוכלים בהם אוכל. אם הוא מודר ממנו רק מאכל, אז מותר לו, כי זה כלים שלא קשורים לאוכל. אבל אם הוא מודע ממנו כל ההנאות, אסור לו. איזה דברים הם כלים שכן עושים בהם אוכל נפש? שזה אסור אפילו למי שמודר רק מאכל מחברו? לא ישילנו יש נפה שמנפים ומבררים בו קמח, או קברה. שבוררים ומנפים בו תבואה מהמוץ שגדל ביחד עם התבואה. וכן ריחיים לטחון בו חיטים, וכן תנור לאפות לחם מכינים בהם מאכלים. זה נחשב הנאה של מאכל אם הוא ייהנה עם הכלים האלה. אבל המדיר, זה, ש... זה שאסור ליהנות ממנו, משאיל לו חלוק, וטבעת, וטלית, ונזמים, כי עם כלים כאלה לא משתמשים בשביל אוכל, בדרך כלל. במשנה הבאה, המשנה משלימה את הדברים, ואומרת, דע לך, שאפילו כל דבר שאין עושים בו אוכל נפש, דיברנו על... חלוק, טבעת, טלית, נזמים, לא, לא עושים בהם אוכל נפש, אבל מקום שמזכירים כיוצא בהם, אם אנשים מוכנים לשלם בשביל לשכור כזה סוג כלי או כזה סוג בגד, אסור ליהנות מהמודר. למה? כי הוא מרוויח כסף בזה שהוא חוסך, שהוא לא צריך לשכור את זה, ועם הכסף הזה הוא יכול לקנות אוכל. זה הנאה המביאה לידי מאכל. והגמרא מיד מבארת, מן תנא, מי התנא במשנה שלנו, שלפי דעתו, אם אדם עובר ומקצר את הדרך בחצרו של חברו, זה נקרא שם הנאה, ואפילו זה אסור ממודר הנאה. אמר רב אדא בר אהבה, משנה שלנו, דעתו של רבי אליעזר היא, כמו דתניא בברייתא, רבי אליעזר אומר, אפילו דבר שהדרך לוותר, כמו אדם מוכר פירות וירקות, מבקשים קילו פירות, הדרך שהמוכר יכול להוסיף. נאמר, אם הוא, לא, אם הוא ייתן למשל תשעה תפוחים, אז זה יצא פחות מקילו, אם הוא ייתן עשרה תפוחים, זה יצא קצת יותר מקילו. הדרך לוותר. טוב, אתה יודע מה? קח עשרה תפוחים אפילו שאתה משלם לי רק על קילו. ובן אדם בדרך כלל מוותר, זה ויתור. אפילו זה אסור באדם שהוא מודר הנאה מהמוכר, כי ההוספה הזאת נחשבת מתנה. גם במשנה שלנו, לפי דעתו, מי שאסור ליהנות מחברו, אסור לקצר את הדרך בחצרו. במשנה למדנו, המודר מאכל מחברו לא ישילנו יש כלים שעושים בהם אוכל וכולי, כמו נפה, קברה, ריחיים, תנור. שואלת הגמרא למה באמת אסור ליהנות מהכלים האלה? והמין מאכל נדר, ולא מהכלים שמכינים מאכל. אמר רבי שמעון בן לקיש, צריך להעמיד את המשנה שלנו במקרה שהוא לא אומר שיהיה אסור לו לאכול, ליהנות מהאוכל של חברו, אלא בוא אומר, הנעת מאכלך עליי. מה זה הנעת מאכלך? הנאות שגורמות למאכל, גם כלים שמכינים בהם מאכל. שואלת הגמרא, אולי כשהוא אומר הנאת מאכלך עליי, הכוונה שכל סוגי הנאות שאפשר לנאות מאוכל, הוא לא ייהנה מחברו, אבל מהאוכל עצמו. איזה עוד הנאות אפשר לנאות מאוכל חוץ מלאכול אותו? אימה שלא ילעוס המדיר חיטים של המודר בפה שלו, ולא לא יבלע אותם, אלא ייתן על מכתו בשביל רפואה. והוא נהנה מהמאכל. אבל מי אמר שגם אסור לו ליהנות מכלים שמכינים בהם מאכל? אמר רבא, צריך להעמיד את המשנה במקרה שהמודר אומר, הנאה המביאה וגורמת לידי מאכל, מאכלך תיאסר עליי, מדברים שלך יהיה אסור עליי. אסר על עצמו גם כלים שמביאים לידי הכנת מאכל. אם ככה, אם זה הנדר, אז אמר רב פאפא, גם לשאול ממנו שק בשביל להביא פירות, או לשאול ממנו חמור כדי להביא עליו פירות, או אפילו לשאול ממנו סתם סל, צנע בעלמא. גם זה הנאה המביאה לידי מאכל הוא, וזה גם אסור במודר מאכל. ספק שמספק רב פאפא, באי רב פאפא, אם המודר הולך למקום שבו אוכלים, שותים, והוא שואל מהמדיר, סוס כדי לרכוב עליו, או טבעת כדי לראות באדם חשוב, ועל ידי זה ייתנו לו מנה טובה בבית המשתה. מהו? האם זה נקרא הנאה מביאה על ידי מאכל? על ידי הסוס, הוא יקבל מנה טובה יותר. אולי זה גם נקרא הנאה מביאה על ידי מאכל וזה יהיה אסור. וכן, האם מותר מפסק ומיזל ברא לחצות ולעבור בחצרו, לא סתם, סתם אמרנו במשנה שמותר אם הוא רק מודר מאכל. אבל אם הוא רוצה לקצר את הדרך כדי להגיע לבית המשתה, מהי? האם זה נקרא הנאות שמביאות לידי מאכל? או רק דברים שנעשים בגוף המאכל, כמו להכין אותו, או להביא אותו ממקום למקום זה אסור. אבל פעולות שנעשות באדם ומקרבות את האדם אל המאכל, לא נחשבות הנאות שמביאות לידי מאכל, אולי זה יהיה מותר. ננסה הגמרא להשיב מסוף המשנה ששם תשמע בוא תשמע מה כתוב בסוף המשנה אבל משאיל לו חלוק וטלית ונזמים שזה כשה, כזה תכשיט של האף וטבעות שזה תכשיט של האצבע איכי דמי למה הוא שואל את זה או היא שואלת את זה אי לימה אם תאמר שסתם לא בשביל להיראות בהם אדם חשוב כדי לקבל אוכל טוב יותר בבית המשתה. מה החידוש של המשנה? וכי צריכה למימר, צריך לומר שמותר? אין לכאורה שייכות בין ההנאה הזאת למאכל, אלא לאו, וכי לא נאמר שמדובר, אפילו כשהוא שואל כדי להיראות בהם וקטן אם מותר, משאילו? לא. אז אם כן נתרץ שיהיה מותר? דוחה הגמרא, לא, לא, זה לא ראיה. לעולם אפשר להעמיד שהמשנה שלנו מדברת. שהוא לא שאל את החלוק, טלית, נזמים, טבעות, כדי להיראות בהם, כדי לקבל אוכל טוב יותר. אלא, מה החידוש? באמת אין חידוש. ואגב, עאידה דקתנא ברישא לא ישילנון נפה וקברה, מביאים טנא וסיפא, מקרים שכן, משאילו, חלוק וטבעת. ואין תשובה לספק. שהסתפק בו, שהסתפק בו רב פאפה. אבל יש לנו כן תשובה לספק שהסתפק בו בספר הלכות קטנות שפתחנו איתו את השיעור. האמת, שהוא שאל את השאלה על דברי הגמרא במסכת מגילה, על הסיפור שם, שמרי ברמר שלח משלוח מנות תבלינים לרבה. איך הוא יוצא בזה ידי חובת משלוח מנות? הרי זה לא ראוי לאכול את זה כך בסעודה. את השאלה הזאת, ההלכות קטנות, שאל כדי להשיב תשובה לשאלה אחרת ששאלו אותו. אחד שאל את המחבר שאלה, האם הוא יכול לשלוח מנות, בגדים, כלים, מעות, כסף. ואז הוא הביא לו את הסיפור הזה במסכת מגילה, שאתה רואה ששלחו משלוח מנות תבלינים, אפילו שזה לא ראוי לאכול. ואז הוא אמר, למה באמת הוא יצא ידי חובת משלוח מנות? כי זה הנאה המביאה לידי מאכל. התבלינים האלה הם הנאה שמביאה לידי מאכל. שיוכלו שם להכין את המשתה והשמחה של פורים. אז אפשר לצאת בזה ידי חובת משתה ושמחה. ולפי זה הוא מחדש חידוש. לא בטוח שזה נפסק להלכה לפי כל הפוסקים, שבאמת אפשר לצאת ידי חובה במשלוח מנות גם בשאר דברים שהם הנאה מביאה לידי מאכל, כמו מעות, כמו בגדים או כלים. ככה הוא רוצה לטעון, על פי הגמרא שלנו, שיש דברים שהם הנאה מביאה לידי מאכל, הוא רוצה לומר שבזה אולי יוכלו לצאת ידי חובת משלוח מנות בפורים. חידוש. חידוש של... דעת בעל ההלכות קטנות, כמו שהבאנו בסימן קפג. למדנו במשנה שאדם שמודר הנאה של מאכל מחברו, אסור לו לשאול מחברו כלים שמכינים בהם אוכל, כי זה הנאה של מאכל, הוא יכול להכין בזה אוכל. אבל אם זה כלי שלא מכינים בו אוכל ולא אוכלים איתו, אז מותר לו כן לקחת מהמודר. מחדש את המשנה שיש מקרה שגם אז יהיה אסור. כמו שכבר הוספנו את החלק הזה של המשנה, כשקראנו את המשנה הקודמת. איזה מקרה? כל דבר שאין עושים בו אוכל נפש, בכל זאת מקום שמזכירים כיוצא בהם. הדרך הוא שבן אדם משלם. שכירות על כלי כזה. וכאן, שהוא מקבל את זה בחינם, הוא חוסך כסף. עם הכסף הזה הוא יקנה אוכל. נמצא שזה הנאה של אוכל. לכן עשו. מדייקת הגמרא פעם נוספת שהמשנה שלנו, שאמרה ש... כלים שמכינים בהם אוכל, אסור לשאול ממודר מאכל, זה דעתו של רבי אליעזר שאפילו דבר שבן אדם מוותר, אסור במודר הנאה. אז הבאנו לעניין לעבור בחצרו, שהמשנה אומרת שזה אסור במישהו שהוא מודר הנאה. אפילו שזה דבר שאנשים בדרך כלל רגילים לוותר. בדקת הגמרא כעת, דיוק נוסף שהמשנה כמו דעתו של רבי אליעזר, שאפילו ויתור, דבר שאנשים רגילים לוותר, אסור. למה? כי אתה אומר כעת שכלי שמשלמים עליו שכירות, לא משנה איזה כלי, מכינים אוכל נפש, לא מכינים אוכל נפש, כל כלי בעולם שאנשים משלמים עליו שכירות, או במקום שהם משלמים עליו שכירות, מודר מאכל, אסור לו לשאול מה... מדיר, ממי שאסור לו ליהנות ממנו. למה? כי הוא, אם הוא שואל והוא לא יצטרך להשכיר, הוא חוסך כסף ובכסף הזה הוא יכול לקנות אוכל. משמע, שמה שהמשנה פירטה מקודם, כלים שמכינים בהם אוכל, שאסור למודר מאכל, שלכאורה זה פשוט, כי הרי משלמים על זה שכירות, זה... גם על זה אמורים לכאורה לשלם שכירות, והוא חוסך את השכירות. מה זה משנה איזה סוג כלי זה? אלא מה? חייבים להוכיח ששם הכלים שהמשנה מחדשת של מודר מאכל אסור, כי זה כלים שמכינים בהם אוכל, לא מדובר, לא מדובר על כלים כאלה שבן אדם משלם עליהם שכירות. כי אם משלמים עליהם שכירות, גם אם לא מכינים באוכל, בהם אוכל אסור למודר מאכל, כי הוא חוסך כסף, אם זה יקנה אוכל. אלא מדובר פה על כלים כאלה שאנשים נותנים בחינם. מוותרים. ובכל זאת, אם מכינים בזה אוכל, זה אסור. מכלל דרי שם, מה שכתוב, שאסור לשאול ממי שאסור לנות ממנו מאכל כלים שמכינים בהם אוכל, אף על פי שאין מזכירים את הכלים האלה, כי אם מזכירים אותם גם אם לא מכינים בהם אוכל, הם אסורים למודר מאכל. מהן תנא של המשנה שלנו, אמר רב האב, הדעתו של רבי אליעזר היא שאפילו דבר שאנשים רגילים לוותר. אם אדם אסור ליהנות מחברו, אסור לו ליהנות אפילו הנאה כזאת מחברו. אומרת המשנה, יש הנאות מסוימות שמותר אפילו למי שאסור ליהנות מחברו, ליהנות מחברו. איזה הנאות? המודר הנאה מחברו, כשמגיע ראש חודש אדר, ובית מקדש עומד על תילו, וכולם נותנים בשמחה גדולה מחצית השקל, וזוכים ליטול חלק בכל כמונות הציבור של השנה הבאה. מותר לאחד שחברו אסור לו ליהנות ממנו, מותר לו לשקול בשביל חברו מחצית השקל. שוקל לו את שקלו. וכן, פורע את חובו. הגמרא תבהר איך ייתכן. חייב כסף, משלם לו את החוב. וזה לא נקרא שהוא, שהוא נותן לו הנאה. הגמרא תבהר למה. באיזה מקרה זה מדובר. וכן, מחזיר לו את אבי דתו. הוא מוצא חפץ, שזה שמודר ממנו הנאה, זה שאסור להנות ממנו איבד, מחזיר לו את זה. רגע, אתה גורם לו שהוא ייהנה ממך, לא, זה לא נקרא הנאה. למה? כי החפץ תמיד היה שלו. לא הבאת לו פה משהו חדש. אבל, בכזה אופן, בכזה מקום, שנוטלין עליה, על השבת אבידה, שכר. באיזה אופן? אם בשביל להשיב אבידה, הוא בטל ממלאכתו, הוא הפסיד ממון, מותר לו לטול את הממון מהמעבד, בתנאים מסוימים, והוא לא מעוניין לקבל על זה תשלום, אבל הוא לא יכול אבל למחול, כי אז נמצא שזה שאסור ליהנות ממנו, נהנה ממנו. מה עושים? יחזיר לו את האבידה, וההוא ישלם, אבל, לא, אבל המחזיר לא ייקח את הכסף, אלא תיפול, דמי ההנאה, שהוא צריך לתת לו להקדש. שואלת הגמרא, ככה? אסור לו ליהנות ממני, ואני נותן לו מחצית השקל ומשלם לו את החובות? זה לא נקרא הנאה? אם זה לא הנאה, אז מה נקרא הנאה? אדם יש לו חובות, לבק כסף ולא שילם, שעליו נאמר הפסוק, לווה רשע ולא ישלם, ששם ישמרנו. ואני בא ומשלם לו את החובות, הופך אותו מרשע לצדיק, זה לא נקרא הנאה? בכל זאת המשנה אומרת שלא, וצריך להבין למה. עלמא, מוכח שהפירעון הזה עברו חיי ארי בעלמאות. זה כמו אדם שרואה אריה רץ לתוך עדר של חברו ומבריח את האריה שלא יטרוף את הכבשים, את העיזים מהעדר. ושארי זה מותר, כי הוא לא נותן לו שום דבר, הוא רק מונע ממנו הפסד. אותו דבר כאן. לא, לא נתתי לך כסף, נתתי כסף למלווה. ועל ידי זה הוא לא רץ אחריך. אז סך הכל, זה כמו מבריח ארי. מהן תנא? מי התנא שסובר שפירעון חוב נחשב רק כמו הברחת אריה? אמר רב הושעיה, זו דברי חנן היא. דעתו של חנן, שיש לו ויכוח עם בני כהנים גדולים, במקרה שהגמרא תכף תביא, מהמשנה במסכת כתובות. דעת חנן, שאם אחד... פורע חוב שחברו לא יצטרך לשלם אותו, הוא פורע במקומו, זה לא נקרא שהוא נתן הנאה לחברו. הוא לא שילם פרוטה אפילו לחברו, הוא פשוט נתן כסף למלווה של חברו. זה לא נקרא שהוא נתן הנאה לחברו. ולכן מותר למדיר לשלם חובות בשביל המודר. אבל בני כהנים גדולים, שהם לא מסכימים עם חנן, הם סוברים שזה כן יקרה הנאה, שאתה משלם לבן אדם את החוב שלו, לפי דעתם, אסור באמת למדיר לפרוא חובות של המודע. רב אמר הסבר אחר, אפילו תימה, גם אם תאמר שהמשנה שלנו זה גם כמו דעת בני כהנים גדולים, דברי הכל, אלא מה? גבי מודר הנאה, אתה יודע למה מותר לשלם את החובות שלו? כי מדובר כאן על מקרה מאוד מיוחד. שהמודר, זה שאסור לו ליהנות מחברו, מישהו הלווה לו כסף ולא נתן זמן לפירעון. תחזיר לי מתי שתרצה, מתי שיהיה לך. דאייבה על מנת שלא לפרוע. ולכן המלווה אף פעם לא יכול. לבוא לבקש ולתבוע, לבקש הוא יכול, אבל הוא לא יכול לתבוע ולחייב את הלווה שישלם לו. מתי שהלווה ירצה, ישלם. ואז גם בני כהנים גדולים מסכימים שזה לא נקרא הנאה, זה שאחד בא ושילם לו את החור. זה לגבי הלוואה, מה לגבי מחצית השקל? למה זה לא נקרא הנאה? שהוא נתן לחברו מחצית השקל. מדובר... שההוא כבר שלח את המחצית השקל, רק שזה נגנב או נאבד בדרך מהגזבר. וההלכה היא שכשמגיע הזמן שבו צריך לעשות תרומת הלשכה, זה הרי היה שכולם היו מביאים מחצית השקל לממונים, היו מעלים את הכל לירושלים. מכניסים את זה בלשכה בבית המקדש ולוקחים שלוש קופות, מפרישים תרומה מכל הכסף לתוך אותם שלוש קופות ומהם היו מביאים קורבנות ציבור. בזמן שתרמו את הלשכה היו מזקים שיהיה זכות לכל אלה שכבר הדר... הכסף שלהם בדרך שגם הם יזכו זיכו להם גם כן זכות בכסף הזה. אחרי זה, אחרי שתרמו כבר את תרומת הלשכה, נודע שנאבד הכסף. ובמקרה כזה, מכיוון שכבר זיכו בשבילו, כי זיכו בשביל כל אלה שהכסף שלהם בדרך, זיכו בשבילו את תרומת הלשכה שהרימו מתוך כל הכסף שהיה, זיכו גם בשבילו, הוא כבר פטור מלתת עוד פעם מחצית השקל. ועל אף שנהגו לתת, אבל זה לא חיוב. על זה המשנה אומרת, ורק על זה, שאפילו אחד שמדיר, דהיינו שחברו אסור לענות ממנו, יכול לתת בשביל חברו מחצית השקל במקרה כזה, כי זה לא חוב גמור, זה לא נחשב הנאה שאסורה. כאן הגמרא מביאה את הסיפור שעליו הוויכוח בין חנן לבני כהנים גדולים. מהי חנן? נתנן משנה במסכת כתובות דף ק"ז עמוד ב'. היום בזמננו, ברוך השם, נכון לזמן הקלטת השידור בכל אופן, יש מטוסים וכל מיני כלי נסיעה, טיסה וכדומה. יכול להיות ש... בזמן שמיעת השידור כבר היו אפילו כלי תחבורה מהירים עוד יותר. אפשר להגיע ממקום למקום במהירות מאוד מאוד גדולה. אדם יכול ביום אחד לנסוע, ובאותו... לנסוע לחוץ לארץ, ובאותו יום או למחרת כבר לחזור הביתה. כשנמצא בחוץ לארץ, גם כן יש אמצעים של דרך לדבר אחד עם השני, מה שנקרא אמצעי תקשורת, ומדברים, ואפשר גם כן להעביר כסף ממדינה למדינה בתוך רגעים ממש. אבל בזמן, בזמן המשנה, בזמן התלמוד, האדם היה נוסע מביתו למקום רחוק, למדינת הים, אז היה יכול להיות זמן ארוך מאוד שנותק הקשר, ובינתיים אשתו והילדים שלו נמצאים בבית, הם צריכים אוכל. ואיך הוא ישלם? הוא השאיר להם קצת כסף כשהוא יצא, אבל בינתיים הוא נמצא בחוץ לארץ. הוא אולי מרוויח בשבילהם כסף, כשהוא יחזור, יש... ייתן להם, אבל כעת, ממה הם יתפרנסו? אז מספרת המשנה, מי שהלך למדינת הים ולא השאיר לאשתו דמי מזונות שהוא מחויב הרי לתת מזונות לאשתו, הוא לא השאיר לה. ועמד איזה אדם אחד צדיק גדול מאוד ופרנס מרצונו את אשתו בלי שהבעל ביקש ממנו אפילו. גם האישה לא אמרה לו, תן לי בבקשה הלוואה, אלא לא, נתן לה את זה. אותו אחד צדיק יכול להיות שהוא אמר, כשבן אדם יחזור מחוץ לארץ, נבקש ממנו שיחזיר לי את כל הכסף. אני אגיד לו שנתתי לו הלוואה, ראיתי את המצב, ראיתי שילדים באים ככה למוסדות החינוך ואין להם מה לאכול, החלטתי לתת. אבל בכל זאת, שברתי פה איזה חיסכון או משהו, אני מקווה שהוא יחזיר לי כבר, לפי איך שאני מכיר אותו, כנראה יחזיר. ובסוף הבן אדם הזה חוזר, והוא לא, אומר, תשמע, אני מאוד הייתי שמח לתת לך, אבל איפה, אין, מאיפה, מאיפה. אנחנו אומרים, השאלה בתחילת מסכת קידושין של כסף מנהלן, זו שאלה שעד היום הרבה מאוד מתקשים בה. אין לו, מה הוא יכול לעשות? האם עכשיו אפשר לחייב אותו למכור מטלטלים וכל זה בשביל לשלם את החוב? חנן אמר לו, הוא איבד את מעותיו. לא יכול לתבוע את זה מהבעל. כי בעצם לא, לא, הבעל יכול לטעון לו, לא הלווית לי כסף. אתה בסך הכל... דאגת שלא יבואו לתבוע ממני כי אתה שילמת במקומי, זה נקרא מבריח ארי. הברחת ממני את התביעה שלא יתבעו ממני לפרנס את אשתי. אבל נחלקו עליו בני כהנים גדולים ואמרו שהוא כן הלווה לו כסף, עשה לו הנאה בזה שהוא פרנס את אשתו. ולכן המפרנס יישבע כמה הוא הוציא על מזונותיה וייטול את ההוצאות מהבעל. זה נחשב הנאה חשובה שמחייבת ממון. זה שההוא נהנה. היו בין התנאים כאלה שצידדו כמו חנן, או כמו בני כהנים גדולים. אמר רבי דוסה בן ארקינס, כדבריהם של בני כהנים גדולים שמחייבים את הבעל, אבל אמר רבן יוחנן בן זכאי, יפה אמר חנן שהמפרנס הפסיד, כי ההוא נחשב שהוא הניח מעותיו על קרן הצבי. צבי רץ מהר, מי שמניח את הכסף על הקרן לא יכול להשיג אותו בשביל לקחת משם את הכסף. זה הסבר אחד. תפסות יום טוב בכתובות, יש עוד כמה הסברים, למה זה נקרא מניח מהותיו על קרן הצבי, בכל אופן הוא הפסיד את הכסף. מה ה... Uh, למה יש ויכוח בין רב הושעיה לבין רבה באיזה אופן להעמיד את המשנה? שרב הושעיה אומר שהמשנה שלנו זה רק לפי דברי חנן שסילוק חובות לא נחשב הנאה, ולכן מותר לו לפרוע את חובו של מי שמודר ממנו הנאה. לעומת זאת, רבא לא אמר כמו רב הושעיה, אלא הוא אמר הסבר אחר. הוא הסביר שמדובר פה בהלוואה מיוחדת שאין חיוב לפרוע. הלוו לו כסף לאותו מודר, ולא אמרו לו מתי הוא צריך לשלם, ואי אפשר לתבוע ממנו את הכסף. למה לא אמר באמת? כמו רב הושעיה, שהמשנה שלנו כמו דעת חנן, דקמות אם דקמותים ללמתניתינג דברי הכל. כי הוא מעדיף לומר שהמשנה שלנו היא, לא, היא גם לפי דעת בני כהנים גדולים. והשאלה היא, אם כן, למה רב הושעיה לא אמר כמו רבא שהמשנה היא כמו, דבר, כמו דעת כולם? ומדובר פה בהלוואה כזאת שהלוו ולא אמרו מתי צריכים להחזיר. התשובה, כי לפי דעתו, בני כהנים גדולים חולקים גם על המקרה הזה. של הלוואה שלא על מנת לפרוע. לפי דעתם גם כזה חוב אסור יהיה למדיר לפרוע למודר. גזרה באדם שלווה על מנת שלא להיפרע משום שאם תתיר לו לפרוע הוא יבוא גם לפרוע למי שלווה על מנת כן להיפרע. ולכן לפי דעת בני כהנים גדולים גם חוב כזה אסור לפרוע. לכן אי אפשר להעמיד את המשנה בחוב כזה כדי שיתאים גם עם דעת כהנים, בני כהנים גדולים. עד כאן דף ל"ג.